היי לכולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. החופש הגדול הסתיים, אבל הקיץ ממש ממש לא. היום אני הולכת להראות לכם איך מכינים מתכון סופר סופר פשוט משלושה מצרכים בלבד לעצלנים שביניכם. קרם ברולה מושלם מושלם בטעמי גלידות. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, פשוט תמשיכו לצפות. בקערה נשים שלושה כדורי גלידה בכל טעם שתרצו. זה וניל עוגיות. נכניס למיקרו לדקה עד שהגלידה נמסה. נוסיף חלמון אחד ונערבב לאיחוד. נעביר למד ליטר ונמזוג לקעריות ברולה. הכמות מספיקה לברולה אחד גדול או שניים קטנים. הכנתי את אותו הדבר בטעמי שוקו, טוט ובננה. נמזוג בתבנית התנור מים רותחים עד חצי הגובה של הברולה ליצירת עדים ולחות בתנור. נעביר לתנור שחומה מראש ל-130 מעלות כחצי שעה. לאחר מכן נקרר לטמפרטורת החדר ונכניס למקרר לפחות ל-5 שעות. נפזר סוכר מעל. ונשרוף בעזרת ברנר. אם אין לכם ברנר, תכוונו את התנור לחום הגבוה ביותר במצב גריל ותכניסו את הברולה לחלק העליון של התנור כ-2 דקות. קררו אותו כמה דקות במקרר לפני האכילה. אי מלא, תודו שזה מאפנט. ועכשיו לצליל האהוב עליי. ברולה בטעם טוט, שוקו, בננה ווניל עוגיות. וטאדאם! ברולה גלידות שחובה חובה להכין. חוסל, הכל חוסל עוד לפני שהספקתי לעשות מבחן הטעימה. אז חברים, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות מאיזה טעם אתם הייתם עושים את הברולה שלכם. תודה רבה שצפיתם, ונתראה בסרטון הבא. ביי יוש!